אז לי קוראים בקי, אני בת 50, אימא ל3 ילדים, תמיד יהיה אימא ל3 ילדים. סבתא ל2 נכדות, אימא שחיה בצל אובדן. אני עצמאית, אני עוסקת בתחום האימון, ויש לי קליניקה בבית, מטפלת רגשית ב-CBT, מרצה במכללות, מלמדת מדעי הרוח והחברה. הבכורה שלי בת 30, היא נשואה, אימא ל2 ילדים. האמצעית מאי בצבא, בת 19.5. היא משרתת במשטרה צבאית. ורויצ'וק היה צריך להיות בן 15.5 היום. משחק מסוכן של מעבר מחלון הממ"ד אל המרפסת, זה ככל הנראה מה שהוביל לנפילתו של ילד בן 11 מהקומה ה-12 בבניין הזה בקריית ים. הוא נפל על המדרכה ונפצע אנושות. הייתי באמצע העבודה בפגישה. הוא התקשר אליי פעמיים ולא עניתי. כשבאתי כבר להתקשר אליו נכנסה עוד שיחה. הוא היה בבית, הם היו 4 ילדים, 2 בנות ו2 בנים. ואחת האימהות של אחת הבנות התקשרה אליי, והיא דיברה עם המון לחץ. את חייבת לבוא הביתה, איפה את? אני אומרת לה, אני בחיפה. אני לא יכולה לבוא, אני רחוקה, תגידי לי מה קרה. לא, זה לא לטלפון, את חייבת לבוא הביתה. קבוע, כל יום אחרי בית ספר היינו הולכים מתחת לבית שלו, הוא ברחבה, והיינו תמיד משחקים שם, יושבים שם קצת, שעה, שעתיים וחוזרים הביתה. הוא רצה לשאול אותה אם אנחנו יכולים לעלות. היא לא ענתה לו, אז הוא העלה רק אותי ועוד 2 ילדים, הוא לא רצה לעלות את השער. ישבנו בסלון, שתינו מים וזה, ואז הוא והילד השני שהיו איתנו בבית, אמרו לנו, בואו תראו משהו מגניב. עכשיו, אנחנו לא באמת הבנו על מה מדובר, כי לא ראינו את זה קודם, לא חווינו את זה. ואז הם הלכו לחדר של אחותו, רוי ניסה לעבור, החליק כאילו, ואז הילד השני יוצא אלינו וצועק לנו, רוי נפל, רוי נפל. מהחדר הזה הוא ניסה לעבור לפה, תראי כמה זה קרוב. חיכינו. בינתיים התאספו כל המשפחה, הגיעו מלא טלפונים מכל מקום. התחלנו לברר מה קרה, לא באמת ידענו. מי היה בבית, איך הוא עשה, לא הבנו כלום. ויצאתי לעשן במרפסת של בית חולים. ויוסי איתי. ואז יוסי מקבל טלפון שנבוא מהר. ואמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, לא, הרופא רוצה לדבר איתנו. הוא כבר ידע, הוא לא רצה להגיד לי. אני לא אשכח את זה, אני נכנסת לרמב"ם, ויש מדרגות כאלה שעולות לטיפול נמרץ. אני מסתכלת ואני רואה דודה שלי בקצה המדרגות בוכה. ואז הבנתי שזה נגמר. ואני עולה, מה זה ליד במדרגות. והיא אומרת לי, אני כל כך מצטערת. חיבקה אותי, והבנתי שהתחלתי לצרוח. מאי צעקה, כולם צעקו, היה שם טירוף, מלא אנשים. אין דרך אצילית יותר מלהיפרד ככה מילד.
כן. הזובק. נכנס יחד איתי בחדר בבית החולים, שהודיעו לנו הייתי איתה, אחד האחים שם החזיקו אותי שאני לא אפול מהרגליים, אבל אני הייתי איתה. כן. ובסוף היא גם הגדילה לעשות וביקשה ממני, אמרתי לי, יוסי, אתה נכון שלא נתת לו נשיקה? אמרתי לו, נכון, אם אני מבקש שתיכנס, תיתן לו נשיקה לפני שנה. היה לי מאוד קשה, אבל ידעתי שאם זה לא יקרה, אז אני אצטער על זה. הוא היה קר מהחדר ניתוח, אז אמרתי להם, קר לו. היה לו את הריח של הג'לי בשר שהוא שם בבוקר. 1.5 שעות שכבתי לידו ונפרדתי ממנו. הורדתי לו את השמיכה מהרגליים, נשקתי לו את הרגליים. היה לו את הריח של הגרביים עדיין. ביום שזה קרה, סיפרתי לה, קמתי עם כאבי בטן. תחושה שמשהו רע הולך לקרות. ממש, קמתי עם כאבי בטן, והייתי אחרי לידה, ואז התקשרתי לאמא שלי. דרך אגב, הייתי צריכה להיות אצלה בבית. היא התקשרה ואמרה לי שהקדימו לה את העבודה והיא נוסעת. הוא כתב לי ליום ההם מכתב, שלימים הפך להיות הקעקוע. לאמא, לכבוד יום האישה, סליחה, לא יום ההם, יום האישה הבינלאומי, רציתי לומר לך כמה דברים, שאת האמא הכי טובה בעולם, אין כמוך, מלכת העולם, תמיד את עוזרת לי, נותנת לי עצות שאני צריך, עזרה, תמיד נחמדה וטובה. את מלכת העולם ותמיד תהיי מלכת העולם. את האמא הכי טובה ביקום כולו, אני הכי אוהב אותך בעולם כולו, את מלכת העולם בשבילי ותמיד תהיי אך ורק שלי ולא של אף אחד אחר. אוהב אותך הכי בעולם, באהבה מרוי. ולימים זה הפך להיות הקעקוע ליד שלי. לקחתי כמה משפטים ופשוט קעקעתי את זה על היד, בכתב יד שלו. כן, היו רגעים שרציתי לוותר, בטח. לא היה לי רצון לחיות בכלל. איך מתמודדים? אני חושבת שבשנה הראשונה הייתי חיה על אוטומט. זה המוח שעושה את זה, זה ממש על אוטומט. ויש משפחה, יש עוד ילדים, יש מחויבות. זה עזר לי מאוד. אני שמח שהיא מסוגלת לשבת ככה ולצחוק ולחייך. בתקופה הראשונה אני לא ראיתי אותה על החיוך על השפתיים. אני אומר את זה לה, והיא יודעת שזה מה שאני חושב, יש לה כוחות על. לי לקח 4 שנים. אם היית מבקשת ממני לפני 2 לדבר, אני כנראה לא הייתי מדבר. לקח לי 4 שנים להתבשל עם עצמי. זה תהליך, אתה יודע? זה תהליך, בטח. אני פתאום מסתכלת על זה. היום אנחנו אחרת. אני לא דיברתי על זה. זה תהליך. החלום שלי הוא לבנות איזשהו בניין או איזשהו בית או איזשהו מקום שילדים יכולים לבוא אליו, שהוא יהיה על השם של רוי. סוג של מועדונית כזו, אבל לא ממש מועדונית, שיהיה שם אוכל ושיהיה שם עם מי לדבר, שהם לא יסתובבו ברחוב, שלא יהיו לבד. יש המון ילדים שהם באים מבתים מאוד הרסניים, שאני אוכל לתת להם מענה לזה.